בבקשה. אתם יודעים שלאחרונה שמתי לב שלא הכל רגיל מסביב. פתאום מופיעה הזקה, והיא נשמעת כמו מישהו שקורא לי לבוא בדיוק כשאני עושה משהו שאני הכי הכי אוהבת לעשות. ההזקה לעתים די מלחיצה וקצת מפחידה, אז יש לי כמה עצות שעוזרות לי להירגע. כל פעם שאני נכנסת למרחב המוגן, אני מביאה איתי את הבובה שלי, וגם ספר שאני מאוד מאוד אוהבת. אני מחבקת חזק חזק את הבובה, מקריאה לסיפור מתוך האגדה, וכך אני מצליחה להעביר את הזמן. אמא תמיד אומרת לי להישאר 10 דקות. אני לא מבינה כמה זמן זה בדיוק. אז אני שרה ורוקדת לי 4 שירים, וכך אני שוכחת שאני במרחב המוגן. לפעמים הרעש קצת מפחיד אותי. אז אני עוצמת את העיניים, נושמת ושואפת לאט לאט. ואז אני נזכרת באיזשהו מקום כיפי שהייתי בו, ומיד נרגעת. ואז בוף! הפחד מתפוגג ונעלם, ואני ממשיכה לשוט בממלכת החלומות שלי. ילדים יקרים שלי, אני שולחת לכם את מפתח לב האומץ שתמיד תמיד מגן ושומר עליי. חיבוקי גדול, נשיקה מתוקה, ממני, מיכל הקטנה.